חמיד, זה הכל נכון. מי היה עושה דבר כזה? ארור, נוראי, פשעי, נבלי, אוכל סלט עם עגבניות חתוכות לחתכים גדולים מדי. מי היה עושה דבר שכזה? זה לא מצדיק את זה שקיבלתי 200 שקל על לעשות בייביסיטר של 7 שעות! באמת כאלה מכחיד הגזעים! ממך ציפיתי ליותר! רגע, אבל בוא נעשה לגבי הבא הזה. מה זה? החברת ה-LCD בצור דודים. מה זה? בקיצור, הם עלו על דרך חדשה לעשות מלא כסף. כן. אוקיי, אז בעצם יש להם רעיון מטורף. הרעיון הכי טוב ששמעת בחיים שלך, תקשיב, כאילו, תכף מגיע לזה, אבל זה רעיון מטורף, ענק, רעיון פיצוצים. נו, ומה הרעיון? בקיצור, הם לוקחים זה ולא חוקים מחברות אחרות ומכניסים את זה ליציקות שלהם. אני לא מאמינה. המאזל! אנחנו מכניסים זבל לדודים. זה ממש כאילו איזשהו תסריטאי מטומטם כתב את זה. בקיצור, אנחנו חייבים להיכנס פנימה ולראות איזה זבל מכניסים ליציקות האלה. בקיצור, אי אפשר להיכנס מהכניסה הראשית, יש הורים. להיכנס מהכניסה האחורית, נכבה את החשמל, ניתן לנו 5 דקות, להיכנס לתעלות טיפול. למה התעלות האלה כל כך צפופות? זה ימינה, ימין. איך הוא עושה את זה בדי הרד? ימינה, ימינה, ימין. ימינה, ימינה, ימינה. ואז בובי שלשל אותך עם חבל, נוריד את הקבצים מהמחשב, ברבי נחמן, בר יהודה, נה. אה, ויש גם לזרים. אה, תגיד לי מה אתה מתומפגל? הולי קאו! מי אתה? אני המפיק, אני התסריטאי, ואני גם עוזר לעורך. אני מוצבן מאוד. על זה שאתם החלטתם להוסיף אינטרוויוז, אוקיי? לסרט שלי, שאני תסרטתי עכשיו, בגלל שאני מפיק, אני יודע אחד-אחד שאין לנו תקציב, אוקיי? ואני לקחתי שקל-שקל מהתקציב שאין לנו, יש לנו גרושים, גרושים! אז אני אמרתי, בוא נעשה בלוקבאסטר עם הגרושים האלה, ואתם, במקום להקשיב לי ולעשות איתי את הבלוקבאסטר, אתם כמו מפגרים, אתם חשבתם, מה אם אנחנו ניקח? את הסרט ונוסיף לו אינטרוויוז ונוריד את הפרודקשן בליו שלו לגמרי. אתה רואה? כאילו, יש לי פלשלייט אחד כאן, יש לי מצלמה אחת כאן, יש לי עוד פלשלייט, כאילו, מי הוציא את הכסף על הפלשלייט? שלום, מי אתה? ניסי מזרחי, עדן בן זכאי, התסריטאי והמפיק והעורך של מי שזה הבין 2.5 פריקול המשחק הסרט. ואיך קוראים לך? ניסי מזרחי, אדרי בן זכאי. ובתעודת זהות, מה התעודת זהות שלך? 0755. מה אתה בעצם אוהב בסרט? אני אוהב בסרט את זה ש... עגבניות אתה אוהב? כן, יש לי, אני מגדל פה עגבניות. איפה אתם חושבים? יש לי את הכסף, חברים. אני עשיתי את התסריט אחד-אחד, אוקיי? כדי שלא יהיה אינטרוויוז, ולא צריך להיות אינטרוויוז. לי יש רק אינטרוויו אחד, זה האינטרוויו היחיד שיש לי, וכל מי שאומר אחרת, הוא טועה. ולאחרים יש איזה 20 מיליון אינטרוויוז, אתם תראו. יש להם איזה 20 מיליון, פשוט הולכים back and forth, back and forth, back and forth. עמליה, אז ספרי לנו קצת על עצמך. אוקיי, אני נולדתי בנתניה והיה מאוד יפה שם. אני זוכרת שבכל יום שישי אני וההורים שלי היינו הולכים לכפר הצבים, לפגוש את הצבים. תמיד הייתי פוגשת שם את מאסטר ספלינטר ולאונרדו דיקפריו. בסדר, תחזור לשאלה הקודמת של מה אתה אוהב בסרט. אני אוהב בסרט את הדינמיקה בין החצילים. כן, כל יום שבת שאנחנו הולכים לסבא וסבתא, אנחנו אוכלים חצילים. אתה יכול לחזור לשאלה הקודמת.
אני אוהב בסרט את הדינמיקה בין הסרטים. תגיד, כבשים, הם יפות? אני אוהב מאוד את הצנע של הכבשים, זה מאוד נחמד וממש... אני זוכר שהייתי מכינת תה מהדם של כל האנשים שהייתי הורג אותו מלטפת. זה היה מאוד עצוב. אוקיי? וזה משגע אותי, כי אני תסרטתי שכל שקל ושקל יהיה במדויק, אוקיי? על אגורה. על האגורה, אתם יכולים להסתכל על התסריט, כתוב כמה זה יעלה, כתוב 150 שקל. זה לא הרבה, אבל זה כמה שזה לוקח לעשות סרט מצליח היום. יש אנשים שלא מוצאים כסף בכלל ומקבלים מיליונים של צפיות. אז למה אני, שאני מוציא לא סתם 150 שקל על כל השחקנים המפגרים שלי, הם אומר החליטים, בוא ניקח 50 שקל מה-150 שקל האלה ולאפשר... אור, נגמר לנו הזמן. תחזור שאלה הקודמת בבקשה. הדינמיקה בין השחקנים. סלקים צבעוניים. סרטים צבעוניים. סלקים. סלקים, סלקים צבעוניים. רק אם זה תירס. רק אם זה תירס. אתה יכול לחזור לשאלה בבקשה? תענה לנו עליהם. הדינמיקה בין השחקנים היא ממש טובה. תגיד, אתה יודע שזה מאוד לא פרופשיונל. מה לא פרופשיונל? מותר. תגיד, אתה יכול לחזור לשאלה... איך קוראים לך? קוראים לי אור. מאוד נעים להכיר. וחוץ מזה... אני שמעתי שמישהי כאן, ששחקן מסוים שמשחק בת, שאני לא אגיד את השם שלה, אמרה שאני מפגר. את יודעת מה? אמיליה, את יודעת מה? את מפוטרת. לא מאמין, זה הכל נכון. מי היה עושה דבר כזה? ארור, נוראי, פשעי, נבלי, אוכל סלט עם עגבניות חתוכות לחתכים גדולים מדי. מי היה עושה דבר? כאן אל מכחיד הגזעים, אל תמות! עכשיו על כל הטילים, סופר! אתה! אני! אתה! אני! אתה? אני! אתה! אני? תאמין לי לכם את העולמות! טוב, תסור המשפטים! אתה! אורי, איפה אני מחבר?